אהלן חברים, היום סרטון קצר, טיפ קצר, איך לפרק ולהרכיב גלגל אחורי בקלות. כמה נקודות קטנות שכדאי להתעכב עליהן. לפני התחלה, לפני שאנחנו מפרקים משהו, לפני שאנחנו פותחים את הציר, מה שאני עושה, אני לוחץ על הקליפר עם הברך שלי, כדי להפריד את הרפידות, זה יעזור לי אחרי זה שאני מרכיב אותו. פשוט בצורה הזאת, לוחץ, עד שהרפידות נפרדות והקליפר יכול לזוז. דבר שני, כמובן, פותחים את הציר. נותנים לו לפתיחה. מפרקים את האום. מוציאים את הספייסר. טיפ השני, זה לדחוף את הציר קצת. לפני שהוא יוצא, אני דוחף עוד פעם עם הברך את הגלגל קדימה, מוריד את השרשרת מהגלגל שיניים ומשאיר אותו תלוי על הזרוע האחורית. עכשיו אני מחזיק עם היד, מוציא את הציר ומוציא את הגלגל. להחזיר את הגלגל אנחנו עושים בדיוק הפוך. מחזירים את הגלגל פנימה, אם השרשרת נפלה, מחזירים אותה החוצה, מחוץ לזרוע. את הגלגל, הוא נכנס בקלות בגלל שהפעלנו מקודם את הרצועות, מכניסים את הציר שיעבור לצד השני, לא לגמרי, כך אנחנו יכולים לדחוף את הציר קדימה לכיוון המותחנים. זה הזמן הטוב להחזיר את השרשרת למקום. נחזיר את הציר למקום, נחזיר את הספייסר למקום. והטיפ האחרון להיום, ניקח מפתח פתוח, נשים אותו בתוך הגלגל שיניים ונסובב אחורה. מה שזה גורם, זה גורם לגלגל להיצמד קדימה לכיוון המותחנים, ומה שנשאר לנו זה לסגור את הגלגל, את הציר של הגלגל. בכוח, אבל לא בכוח היסטרי. אחרי שגמרנו להקיף את הגלגל, עכשיו אנחנו יודעים שהוא מול המותחנים. הדבר האחרון שנשאר לנו זה לפמפה מעט את הברקס האחורי, להחזיר את הרפידות למקום, ואנחנו מוכנים לנסיעה. זה הכל. פירוק והרכבה של גלגל אחורי בקלי קלות. עד הפעם הבאה.